שלום, קוראים לי גיא דולברג. היום אני עובד בחברת סטארט-אפ קטנה שנקראת סאטה לוג'יק. אני הולך לדבר איתכם איך מתמודדים עם קונווי לא, עוד רגע נגדיר אותו. המצגת הזאת מסתמכת בעיקר על הניסיון שלי בשנים האחרונות, בתור ארכיטקט, בתור מהנדס תוכנה, וגם בתור טים לידר, בחברות גדולות, בחברות קטנות, בחברות שעשו מיזוגים ורכישות, ובחברות שנרכשו. אם יש משהו שלמדתי מהניסיון שלי בחברות האלה, זה שלפעמים שמגיעים לעצב מערכת, יש שיקולים בעיצוב המערכת שאינם שיקולים שקשורים רק להנדסת תוכנה או הנדסת מערכת. יש שהכנו אותם פוליטיקה ארגונית. בשנות ה-70, לדעתי, קונווי התייחס לזה כשאמר שארגונים מסוגלים לייצר מערכות שהן אך ורק העתק של המבנה הארגוני שלהם, של מבנה התקשורת בארגון. שימו לב, הוא השתמש במילה העתק. זאת אומרת, שאלה אם כן אנחנו משפיעים על מבנה הארגון, ובדרך כלל אנחנו לא משפיעים על מבנה הארגון, אנחנו לא נהיה מסוגלים לייצר מערכת תוכנה שהיא לא העתק של קונווי לא, של המערכת שלנו. אז קודם כל, אני, מטרת המצגת זה קודם כל להירגע, להבין את זה, וגם לא להילחם בזה, להיות יותר פרואקטיביים ולראות מה אנחנו כן מסוגלים לעשות, כדי שכן נהיה מסוגלים להשפיע על איכות המערכת שלנו. אז קונווי, לפי דעתי, נתן לנו רמז. הוא אמר תקשורת, תקשורת בין אנשים, תקשורת ארגונית. מילת המפתח היא כנראה תקשורת. אני חושב שאפשר להגיד בפשטנות, שארגונים שיש בהם תקשורת טובה, אלה ארגונים שיש סיכוי יותר טוב שיעשו מערכת שבנויה היטב. לעומת זאת, ארגונים שהתקשורת בהם לא ממש טובה, סיכוי יותר טוב שהמערכת שהם יעשו לא תהיה בנויה היטב. איך נזהה תקשורת לא טובה? תקשורת לא טובה נזהה על ידי זה שיש צוותים או אנשים שהם לא ריספונסיביים, הם לא משתפים פעולה. זה יכול להיות גם אנחנו, זה לא חייב להיות אנשים אחרים. צריך לשים לב לטרמינולוגיה, לפעמים אנחנו מולם זה אינדיקציה. לפעמים התקשורת לא טובה בגלל הפיזיקה. למשל, במקרים של צוותים בין אזורי זמן. עכשיו, בכל זאת, אנחנו רוצים לשפר, אז איך אנחנו יכולים בכל זאת לדאוג לזה שהתקשורת תהיה טובה, גם בדברים שלא קשורים בנו? אז קודם כל, תיאום ציפיות. תיאום ציפיות זה למשל, קודם כל לדבר על האינטרפייס לפני שרצים לפתח. לדאוג שהמערכת שלנו תהיה backward compatible. זה למשל, תיאום ציפיות. נושא נוסף שחשוב בתקשורת זה פידבק. חשוב לנו לראות שמה שאנחנו עושים משפיע על אנשים אחרים, ולאנשים אחרים, לצוותים אחרים, מאוד חשוב לראות איך הם מושפעים על ידינו. אמון. אמון זה גם משהו מאוד חשוב בתקשורת בין אנשים. ובין צוותים ועל מנת לבנות מערכת. דרך להשיג אמון זה על ידי מדדי איכות, כמו יוניט טסט וקוולטי טסטים אחרים. דרך נוספת שמאחדת את כל שלושת הדברים שדיברתי עליהם, גם setting expectations, גם פידבק וגם אמון, זה דמו. פגישה אחת שלא חייבת להיות פיזית, יכולה להיות גם וירטואלית, שבה כולם רואים, מסתכלים על אותו דבר. לפעמים אנחנו שוכחים את הדרך הזאת, שזה פגישה פנים מול פנים, גם בחברות בינלאומיות מצאתי שפגישה פנים מול פנים, גם לטוס למרחקים ולהיפגש, זה משהו שעובד מצוין. יש אבל אתגר מאוד גדול, אתגר של ה-reorganization. אנחנו חברות שכל הזמן עושות reorganizations, והשיקולים בדרך כלל לביצוע reorganization, בדרך כלל הם לא שיקולים של הנדסת תוכנה. בדרך כלל ה-CEO שמחליט את זה לא חושב על הנדסת תוכנה. אבל מה שבטוח ש-reorganization משפיע על מבנה הארגון, מבנה התקשורת בארגון, ומבנה התקשורת בארגון כאמור משפיע על מבנה המערכת שלנו. יכולה להיות מערכת או ארגון שדווקא התאים לו מיקרו-סרוויסס, ואחרי reorganization מתאים לו יותר ארכיטקטורה שיותר מונוליטית, אולי הוא יצטמצם, אולי הוא צריך, לא יודע, מסיבות כאלה ואחרות. בכל מקרה, אם מישהו לא מכיר את השקף הזה, זה לקוח מתוך איזשהו שקף מאוד גדול שמראה כל מיני חברות, איך הן מתנהגות, אני ממליץ להסתכל עליהן. יש הרבה מבני מערכות ומבנים ארגוניים. אם יש משהו שאני בכל זאת רוצה, נוסף שאני רוצה שתצאו ממנו מההרצאה הזאת, שתזכרו שפיתוח תוכנה זה בסופו של דבר שיתוף פעולה בין אנשים שבונים את זה. תודה רבה.